איפה עידו? בוא רגע, בוא אחי, בוא. יש לנו מידע על איזה בחור שמחזיק שם כמות של סם. יאללה, מיכל. אני מעליתי מצלנו. זה לפני הבקבוקים או אחרי הבקבוקים? הפחון הראשון מצד ימין שלי, סגור. מלכין, כפפות יש לך? תהיה עליי. תפוס לי את הדלת, עידו, תפוס לי, אל תפחד. אני בפנים. הרים לי ידיים למעלה. אף אחד לא נוגע בשום דבר. תהיה בשקט. תקפיא מצב פה, עידו, אף אחד לא זה סנטימטר. כולם ידיים למעלה. חכה, זו סטיין מסתכל. תכניסי את היד גם. מה זה השקט שנהיה? מה, אתם משחקים חם קר? זרוק את הסיגריה, בבקשה. אתה רואה שם תוספת תכף קטנה? איפה? פה? פה, בכחול, תוציא. פתח. איווה. קצת מנות קריסטל. תפוס לי אותם על היד, שיהיה מסודר. הנה. הירואין. עמוד פה, תעמדו פה. אף אחד לוקח פה אחריות על הסיים לכל מה שמצאנו, אז אנחנו אמורים לקחת את כל השישה אנשים האלה לחקירה בתחנה, ומשם נמשיך טיפול. כל הזמן נמצאים פה הנרקומנים האלה, ואני לא יכול. פנו, פנו את המקום. אני פנו אותם. בואו, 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 סתם מקום, קומי. שלא לקלל. קומי, צריכה ללכת איתו לגולן. קחי אותה. קומי. קומי, קומי, כבר יאללה, קומי. אימא שלכם. יאללה, פנו את המקום. די. אז די. יש לך מזרק ביד? זה לא ייגמר טוב. תזוזי מהניידת. תקשיב, אני אצטרך לעצור אותך, אני אומר לך. טוב, יש לנו בינגו אחד. עשינו להם פה יובש עכשיו לאיזה 4-5 שעות, אתה יודע. זה ניתוק של בערך 10,000 שקל. מזומן שפוגע בסוחר. חזק. הם פתחו את הקריסטל שהמטריה הסקית הייתה פתוחה. זה מה שהם הצליחו לפתוח. וואי, שריקרי, קריסטל היה מלא, פספסנו אותו. קריסטל זה מהגבוה, קרח. יש לך מהשחור, הירואין. חשיש זה חום, מריחואנה זה ירוק. נייס גאי זה נייס. אחד שאתה מוצא אותו כבר על הרצפה, גמור מכל הכיוונים. שבוריקו. במקום של הזומבים זה קצת יותר בפנים, התחנה הישנה. סמטת אקו, זה נקרא גם סמטת המוות, יוצאים משם הרבה גופות. תחנה האחרונה, בוא נגיד כך. ברגע שאנחנו נכנסים, אתה רואה שם איזה בחור שראה אותנו, אתם קוראים מוקו, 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 אתה רואה כולם רצים, אתה יכול לצלם את זה אפילו? תראה את 410. וכולם בורחים מאיתנו. למה קמתם, הלכתם? מה קרה? לא ישבתם, היה נוח? אה? בוקר טוב. מה זה? אנחנו רואים שהשתלטו על המבנה פה. לא שייך לאף אחד. גרים פה נרקומנים, גרים פה סוחרי סמים, הכל ביחד. עבור. נקעת ציפורניים עם מזרק. זה חדש. בואו, בואו. מה אתה עושה פה מתחת לאוטו? אתה רוצה שהאוטו ידרוס אותך? אה? יש הרבה אירועי מוות שם. אנשים מתים שם במנת יתר. אמבולנס חולון, בא, מעמיס, לוקח ואנונימי. פתק על הבוהן וממשיכים הלאה. לנו, חוץ מלבוא ולפנות אותם מהשטח הזה שמפריעים בעצם לבעלי עסקים, אין לנו מה לעשות עם זה יותר. מפנים את המקום ועוד נרקומן מגיע. אני רס"ר איתי שיטרית, בן 32, משרת ביחידת סמ"ק תל אביב, שזה בעצם סיירת מג"ב, מפקד צוות 46, מזה 6 שנים. אנחנו מתעסקים בדרום תל אביב כמעט בהכל, מסתננים, אריתריאים, סודנים, פיליפינים, מאות של נרקומנים. לא מצלם אותך. של מי זה אופניים? הלך לשתות את הדולן? מה נפל לך? תחנה צמים, לאור יום. זה יותר קל להם לעשות את זה כאן, כי זה דרום תל אביב, אף אחד לא באמת, אתה יודע. זה לא צפון תל אביב, בוא נגיד ככה. מתי השתחררת מבית סוהר? וחזרת ישר לפה? נתנו לך מתנה, שחררו אותך, חזרת ישר לפה. עד שהגעתי לפה, לא ידעתי מה זה בכלל. ואחר כך כבר התרגלתי, אמרתי, יאללה, מספיק. זה כבר בשגרה, גר פה בגינה? באמת? אולי גידלת שיער. אני גם הייתי בקרבית. הנה, הוא מצלם אותו עכשיו. זה לא, הוא לא מצלם את העבודה. כבר 10 שנים אני מכור לנייס גאי. הייתי בגמילות, הייתי בקהילות. שום דבר לא עוזר לי, אני מכור לזה, זה עושה לי מרגיע, אגב זה כבוד. עובדים שבאים ברכבת לעבודה, כל אורך חציר יש מאבטחים שמלווים את האנשים שבאים בבוקר. שלא יפגעו בהם, שלא ישדדו אותם. דומה מנוע בבקשה, אחי, יש לך משהו לא צריך להיות ברכב? צור. יש לך משהו לא צריך להיות באוטו? כנס פה. מוחמד, יש לך משהו לא צריך להיות באופנוע? אירוע 274.
ערב טוב. מה זה, מה יש לך פה? הלאה, משטרה, נסגור. חלום. מה יש? חלום. הוא לא מצא. אין זונה. סתום את הפה שלך. סתום את הפה שלך. כל ההתחרקשות. כל ההתחרקשות מצדך. אנחנו כרגע משטרה, הנה, צלם את זה גם, גם את הפרטים שלי. יופי. ההבדל הקטן בין המשטרה הכחולה למג"ב, בראש ובראשונה אנחנו כמות. יכולים להגיע למשמרת של 8, משמרת ל-16 אנשים בערך. זה כבר נותן את השואו ואת ההרתעה. יש לנו גם את הכלים. רשמת הרבה לב לא יהיה בחיים שלך. מלא. קצת צורב בעיניים, אבל לא עובר. אני מצליח לעשות את ההפרדה בין העבודה שלי לבין הבית ולחיים האישיים שלי, לחיים עם הילדים. קודם כל, מה שאני עושה זה מוריד נעליים. אני לא נכנס עם נעליים הביתה לעולם. שם אותם בארון חשמל. לאן אתה לוקח אותנו? עסק שמתפקד כבר המון זמן. בן אדם שאנחנו יודעים שיושב בפנים, סוחר בתרופות, תרופות שהוא מזייף אליהן מרשמים. הנה, שימו לב. הם ביניהם עכשיו סוחרים, הוא מביא לו כסף. מהאקמול עד לקלונקס, עד לתחליפי סם כאלו אחרים. סופר פארם. קרה לי בתחנה מרכזית שנרקומנית רצה על מאבטח ודקרה אותו עם מזרק, שהוא מזרק, היה מזרק נגוע. המשטרה מחסנת אותנו, את השוטרים, כל מי שמשרת כאן, צייבת C, צייבת B. מה קרה? זרי, זרי, זרי. אהלן, מה העניינים? תראה לי את הידיים, עשה ככה. מה יש לך? אה? אה? איך קוראים לו? מה העניינים? יצא לי לראות פה אנשים שהזריקו ושכחו את המזרק ביד או בצוואר ומסתובבים איתו בתחנה מרכזית, הוא נכנס לאיזה פיצוציה לקנות איזה משהו לאכול, ועדיין המזרק תקוע אצלו. ניתן לראות אותם בלילה, את האנשים, איך הם שוכבים על הרצפה וזרוקים ומקציפים קצב מהפה. הם חיים, הם לא מתים, וחולדות הולכות עליהם. הם נראים כמו זומבים. בעצם בן אדם שהוא חי, אבל הוא מת. זה פחים, פחים לכל דבר ועניין. עושים מזה איזשהו מקום מגורים, אולי בלי תנאים, אבל הם חיים שם. תכלס מחכים שימותו, לא? אנחנו לא. חוץ מלסייע להם ולפנות אותם, אין לנו מה לעשות. אבל מי שיסחור בסם, ידע שהוא יעצר על ידי שוטרים, על ידי כוחות מג"ב, ויגיע לתחנת משטרה להיחקר. טוב, בוקר טוב. אנחנו לקראת מבצע תחנתי גדול. להציף את השטח בכוחות, שיראו פה כוחות שעובדים ומרתיעים גם. ועושים מעצרים, זה חלק מהעסק. שיבינו שחזרנו חזרה לשטח. אנחנו נתקוף את המאתר סמים, על מנת שהוא יצא החוצה, והוא ילך להביא עוד פעם. יש גם חשש? לא. אנשים מגיעים למאתר סמים, יורדים שם חזק, בסדר? סע, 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 סע. תביא כפפות בעוד עלה. לא, פתח, פתח כבר! פתח! ברוך השם. למה לוקח הזמן לפתוח? כולם לקום, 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 כולם, כולם, כולם עומדים, כולם עומדים, כולם עומדים. ודוחים את זה במקומות שלא תעלה עליהם. זה היה פה, מחוץ לחלון, כמויות גדולות. נפל. שים, שים, בוא, לך, שים. בוא, בוא. זה נחשב הרואין, זה השחור, ויש גם בקבוקוני קריסטל. 1, 2, 3, 4. משהו כמו 100 מנות. איתי, איתי. בגלל שזה ידיעה מודיעין, אז... כן, כן. עד שהם פתחו את הדלת, מישהו יחביא את זה פה בצד. אנחנו יודעים מי יחביא את זה. אנחנו נמשיך את התהליך איתו. מה שיקרה זה שאותו סוחר סמים, בעצם הקוף, יצא להביא עוד נגלה של סמים, נגלה גדולה, ונתקל אותו חזרה, שהוא יביא את החומר עוד פעם, ונקשר אותו לשתי סוגי העבירות. בדרך כלל מה שאנחנו עושים אחרי תפיסה, אני והוא, תמיד אנחנו מתחבקים. אבל עכשיו אנחנו לא נתחבק. כמה שתפסנו, זה ממשיך להיות כמו חתול ועכבר, זה ימשיך. סחר בסמים פה, אין לזה סוף. היום ועוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום.